יש לי חבר מתוק ואוהב לשיר שירים שמכיל. כל פעם שהגשם יורק הוא מרגיש נעים. איתו אני מצליחה לשכוח כל צרות, החיים איתו נהיה פשוט פלאים. חברתי הזה ממש מצליח להדהים. בכל פעם שאני עצובה הוא מרגיש נעים. מצליח לשים חיוך על פני ברגע אחד. איתו אני מרגישה אמיצה, ואני בלתי ראשונית. דרך ארוכה הלכתי בשביל למצוא חבר כזה, אבל מהרעינו סמי היקום הדפיס כך. זה הזמן לשיתוף פעולה, תרגיש מברך, עושה את החיים יפים, מרגישים את השמחה